אני הייתי גר בעיר הדרומית של עיראק, נקראת בסרה. ואז באותו זמן, זה בשנת 45-46, הגיעו מאות תלמידים של בתי ספר יהודיים לתנועה ציונית. אם יתפס אחד בזמן שהוא מעביר נשק ממקום לקום, מסליק מסליק, יכול לאבד את כל המשפחה שלו. אני רואה בשעות הצהריים מדפקים סביב הבית, משטרה. נכנסו הביתה, יש להם סף חיפוש בתוך הבית. למה עשו כלום? הכניס אותי לתוך חדר שהיה אולי 3-4 מטר. מה הבעיה? אומרים לי שאתה כאילו מרגל. הוא שפט אותי ל5 שנות מאסר עם עבודת פרך. מה זה עבודת פרך? זה סביב לך בסביב לרגליים גלגל כזה מברזל, כך שאתה לא יכול ללכת בלי השרשרת הזאת. הממשלה הבריטית לקחה חסות עלינו. יום אחד לקחו אותנו בטיסה עד קפריסין. אחר כך העלו אותנו לארץ ישראל. אמרתי, וואו, סוף סוף הגענו. סוף סוף ירדנו למדינה שלנו. אני גויסתי לתנועה הציונית בערך כיתה ד' כמו שפה הולכים לצופים. כאשר התחילו לתפוס את אנשי התנועה, מי שהצליח לברוח, הצליח, מי שלא, לקחו מאיתנו מהבתים את חברי התנועה. היו לוקחים חבר שלנו, תולים אותו על העץ, מרביצים לו שניים, שושה אנשים עם המקל, מכל הצדדים, מתייפח מבכי, בבקשה, תעזבו אותי, תודה שאתה ציוני, תביא חברים שלך, נשחרר אותך. אף אחד לא הודע בכלום, והחבר שלנו בוכה, ואנחנו בוכים יחד איתו. שוטר לקח אותי, תפס אותי מהצוואר מאחורה, עד שהגענו לאיזה מקום, הכניס אותי בפנים ונעל את החדר, והלך. והחדר הזה חשוך חושך מצרים. אני נער, זה פחד נוראי, מה יהיה בגורלי? היה מבצע עזרא ונחמיה, שהטיסו את כל אנשי עיראק במטוס, מלוד. לשער עלייה, נתנו לנו מיטת עולים וכולי, הייתי הכי מאושר עלי אדמות. אני במדינת ישראל, זה החלום שלי. אני הגעתי ממצרים. יש פתגם בערבית, מעדרוש על ברדע, עדרו על חומר. לא יאכלו על העוקף, יאכלו על החמור. זה אומר, לא יאכלו על מדינת ישראל, יאכלו על היהודים המסכנים שהיו אצלהם שם, ולא היה להם נשק, לא היה להם כלום להגן על עצמם. יצאתי בבית כנסת, ואני שומע את הבומים של המטוסים, ובסביבות 9 באו קציני משטרה ושוטרים, עצרו את אבא שלי, הלכתי איתם, איך שמגיע לתחנת המשטרה, מכניסים אותי לתא מעצר, והייתי לבד. פתאום אני רואה את אבא שלי יוצא מן הקטע הזה, אומרת לו, אבא, קראתי לו. אומר לו, אל תדבר, אל תגיד שאתה מכיר אותי. הקצין מעמיד אותי מול אבא שלי, אומר לי, אתה מכיר אותו? אם אני אגיד שאני לא מכיר אותו, אז אני מכחיש את אבא שלי. ואני לא רוצה להגיד את זה, זה אבא שלי, זה אבא שלי. היו מביאים מקל של עץ תמר, היו משכיבים אותנו על הבטן ועל הרגליים ועל הגב עם המקל הזה, עד שהמקל הזה מתפורר מרוב המכות האלה. והיו מרביצים לי ליד אבא שלי ומרביצים לאבא שלי לידי. ואז לקחו אותנו, שלחו אותנו לישראל במטוס, מגיעים לי פה לירושלים, ואז רואה את המשפחה שלי. זה היה מרגש מאוד, איך שירדתי מהמטוס, ישר השתתחתי על האדמה. אין יותר טוב מארץ, ארץ פה אני חי טוב, ברוך השם. ברוך השם, אני יודע לאל שאני חי פה בארץ. ולכן אני אומר לכל יהודי ויהודי שיבוא לארץ, אין יותר טוב מארץ.